60 שניות על קבלה. והפעם על ספירת הדעת. בחוכמת הקבלה אנו לומדים כי ישנן 10 ספירות. כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. אז מה פתאום ספירת הדעת? מה, יש 11 ספירות? לא, כי למעשה הדעת אינה ספירה ככל הספירות. השורש של ספירת הדעת הוא בפעולה רוחנית שנקראת צמצום ב'. שם לראשונה נוצר קשר בין התחתון לבין העליון. ואז מופיעה לנו ספירת הדעת, שהיא החיסרון של התחתון שמורגש בעליון. כלומר, היכולת של העליון להרגיש את התחתון מאפשרת לו להרגיש את החיסרון של התחתון. וזוהי ספירת הדעת. אם ניקח דוגמה מהעולם שלנו, יש ילד קטן שבוכה וצורח וכואב לו, והוא לא יודע מה כואב לו ומה מפריע לו. אך אמא שלו, העליון שלו, מרגיש את החיסרון שלו, ויודע עכשיו לפרש מהו אותו חיסרון. ואז היא יודעת שאותו ילד רעב, והיא מביאה לו אוכל, והילד נעשה שבע ורגוע. אותו דבר גם ברוחניות. גם אם התחתון לא יודע בדיוק מה הוא רוצה, או מה כואב לו, או מה חסר לו, העליון מרגיש אותו, והוא יודע בדיוק מה לתת לתחתון, ותמיד מסדר לו את המצב האופטימלי עבורו, כך שהתחתון יגיע למטרת הבריאה.